שלום, איזה כיף להיות כאן. שלום טבעוניות וטבעונים. שלום צמחוניות וצמחונים. שלום גם לכל מי שנמצאים בעיצומה של הדרך לשם. שלום ותודה. תודה על ההזדמנות והכבוד שניתנו לי לפתוח את הקונגרס הטבעוני החמישי. תודה וכל הכבוד לכם. חיות כפיים, זה הזמן. לכם, כי אתם עושים היסטוריה, לא פחות ממהפכה. דווקא בימים שבהם נדמה שהכל סוגר עלינו, שהשחיתות מנצחת, שהרעל המילולי משתק, שהאטימות מתחילה לחלחל עמוק פנימה, דווקא בימים כאלה העובדה שאתם, היושבים כאן ועוד רבים רבים בשטח, לא מתייאשים, נותנת רוח אדירה במפרשים. אני לא יודעת אם אתם מודעים לזה, אבל אתם עושים היסטוריה, ממש. בהפיכתה של ישראל למעצמת צמחונות, בהצלה הלכה למעשה של, למשל, הפסקת המשלוחים החיים, של ביטול חיות כנסייניות, של העלמתם של פרטי ליבוש בזויים, שאנשים אולי סוף סוף מתחילים להתבייש ללבוש. אז בכל פעם שאתם מתייאשים, נגיד מהתגובות, אנחנו מכירים אותן, מריח המנגלים, ממבצעי העוף בשקל, פשוט תזקפו את קומתכם, כי מהפכות לא מתרחשות ביום אחד, אבל בעוד כמה שנים כשהילדים שלכם ישאלו, מה, פעם אכלו פה חיות? אתם תדעו שאתם עשיתם את זה. תודה רבה לויגן פרנדלי, שבזכות העשייה שלהם, שלכם, קל היום להיות טבעוני, נכון? זאת אומרת, זה כבר כאילו, זה אורח חיים די פשוט וברור. הטבעונות נגישה היום בכל פינה. מסעדות, צבא, בגדים, אפילו ביטוח מוזל יש לנו. התעשייה מכירה היטב בכוח הצרכני של התעשייה, של הקהילה הטבעונית. חברות מזון ואופנה מייצרות ליין טבעוני. אגב, כל פעם שאני הולכת בשוקי אוכל, שווקי אוכל וירידי אופנה, גם אני הולכת במקומות אלה. קוראים לי אורלי, בואי, תראי, יש ליין צמחי, גם לנו יש אוכל טבעוני, והדבר הזה נורא נורא משמח, נורא מרגש, מרחיב את הלב, גם את הגוף, אבל זה כבר לסיפור אחר. המודעות עלתה גם לתחליפי אור ופרוות. זה כבר אולי מוקצה למרות הלובי החרדי, שאותו גם גדולים מאיתנו מתקשים להביס, אבל גם זה יגיע. גם אותם כובעים של החרדים, אותה תעשייה מסגשגת של פרוות שלא נכחדת רק בגלל הלובי החרדי, גם היא יום אחד תסתיים. ועדיין יש לנו המון המון עבודה, וכדי לקרב צריך להיות מאוחדים, ועל זה אני רוצה בעיקר לדבר. כי קודם כל ולפני הכל אנחנו חייבים להיות מאוחדים בינינו, ולזכור כל הזמן שהסכנה המרכזית של הצלחת המאבק שלנו למען בעלי חיים בנגד תעשיות הבשר והאופנה, היא אנחנו והמחלוקות בינינו. חברות וחברים, כאשר מאבק חברתי מתפצל לקבוצות שנלחמות זו בזו, הוא מתחיל להיכשל. תשאלו את ויקי כנפו, תשאלו את מנהיגי המחאה החברתית, תשאלו את הנכים. וציפור לא קטנה לחשה לי שיש כל מיני גופים שלא נמצאים כאן היום, שיש בין כמה קבוצות שיש להן מחנה משותף, חרם הדדי. וכן, אנחנו לא חייבים להסכים על הכל, אבל שרי אריסון כבר אמרה, השלום מתחיל בתוכי, בואו נתחיל אותו בטוקי אולי לצורך העניין. השלום יתחיל רק כשאנחנו נלמד לעבוד ביחד. כל מאבק חברתי שהופרט לקבוצות ומחנות נכשל. וחוץ מזה אין טובים ורעים באופן מוחלט, אנחנו נורא אוהבים לשפוט את זה למחנות כאלה, אבל במאבק הזה כמו במאבקים אחרים אין טובים ורעים ממש. לא כל הטבעונים טובים ולא כל הקרניסטים רעים. אני למשל טבעונית כבר 4 שנים, אני צמחונית משהו כמו 20 שנה, ואני חיה עם איש בעל לב זהב, אבל גם בעל חיבה גדולה לבשר. והוא, אותו אדם, בעלי, חי בבית עם 2 כלבים, 2 ארנבות, חתולה, ובעיקר עם החיה שהכי קשה לביית. את כל החיות הוא אימץ והביא הביתה. בכל ערב הוא מבשל מתכון חדש מהספר הנפלא של אורי שביט, אורי שביט, אני ממליצה עליו בחום. בכל שבוע הוא מבשל, כי אני פשוט כישלון מוחלט בתחום הזה, צריך להודות בחסרונות שלך. בכל שבוע הוא מוריד עוד מוצר שאינו טבעוני מהתפריט שלו, אבל הוא חוטף בלי סוף, וגם אני מתבקשת להתגרש ממנו על ידי גורמים קיצוניים. כי יש בינינו עדיין מי שאינם סובלנים מספיק, שעדיין מרחיקים אוכלוסיות גדולות מהתהליך הזה. ואתם יודעים, אני נורא מצטערת, אבל הרגע הזה שבו תואמים מעץ הדעת, לא קורה היום בנגיסה מתפוח, הוא קורה באתגר 22, הוא קורה בהצעה, כן, תודה, אני בזכותם בטבעונות, הוא קורה בהצעה העצום שיש היום במסעדות בזכות ויגן פרנדלי,
הוא קורה בחקיקה, ושוב, יש כאן עדיין המון עבודה שצריך לעשות, אבל בואו נזכור מה קרה כאן עד היום. כבר אמרתי את זה פעם ואני אומר את זה שוב, להרביץ פעם לאישה היה נורמה. לסתור לילד הייתה שיטת חינוך. בעתיד הלא רחוק גם אכילת יצור חי תהיה עבירה. גם חיתוך כבד ולא רק פיתומו יהיו מוקצים. אסור יהיה להראות אותם על מסך הטלוויזיה, בטח ובטח שלא למכור אותם. אני משוכנעת בזה, אבל זה תלוי רק בסבלנות שלנו ובסובלנות ובדרך האיטית שבה נעביר את המסר. ואם אנחנו מדברים על מסר, אני רוצה לספר לכם משהו אישי, אנחנו ככה בפורום, אף אחד לא מספר את זה בחוץ, נכון? סתם. אני לפני כמה זמן מאסתי בעבודתי העיתונאית, בגלל כל הדברים שהזכרתי קודם, ורציתי לעזוב. והודעתי למנכ״ל שלי שזהו, אני רוצה לעשות משהו אחר. ביקרתי אז בחוות החופש שהקימו עדית ומיטל, חווה מדהימה שנראתה לי כמו התגשמות גן העדן עלי אדמות. ואמרתי, זה מה שאני רוצה לעשות בחיים. לבלות עם בעלי חיים, כי הם באופן ברור הרבה יותר טובים מבני אדם. והודעתי שאני עוזבת. ואמרו לי, בסדר, את חולה, נכבד את זה. והכל יומיים אחר כך התקשר אליי מנכ״ל ושאל, מה צריך לעשות כדי להשאיר אותך? ואז חשבתי, מה אפשר לעשות כדי באמת להישאר במקום שעוד אפשר להשפיע בו, אבל גם להגשים חלום? ואמרתי לו, תן לי תוכנית חיות. הוא אמר, טוב. ובעוד שבועיים עולה תוכנית חיות חדשה שלי. קוראים לה אורלי וחי. ובתוכנית הזאת אני נורא רוצה שתעזרו לי להעביר את המסר. היא תשודר בשעה מאוד משפחתית, כל שישי ושבת בחמש. צריך להיות מאוד רגועים עם המסרים האקטיביסטיים יותר. אבל אפשר בהחלט לעשות עם התוכנית הזאת שינוי. תשמעו, בכל בית שני במדינת ישראל יש היום איזשהו בעל חיים. כולם מזדעזעים כשהם שומעים על הכלב שנשנש רון חולדאי, או על אדם שאכל חתולים. הם לא מבינים שזה בעצם נורא דומה ללאכול פרה או כל חיה אחרת. ואנחנו נצטרך, אני אומרת אנחנו, כי אנחנו שותפים בזה, להעביר את המסר בצורה איטית אבל ממוקדת, ולגרום לעוד ועוד אנשים להצטרף ולהבין ולקחת חלק, ולעשות את השינוי הזה שאתם מובילים בכישרון כל כך גדול. אז אני מזמינה אתכם לאורלי וחי ולהעביר מסרים ולעזור לי, ונבקר גם בחוות החופש, כי זה בכל זאת חלום. זהו, אני רוצה לומר כמה מילים על עומרי פז. כשפגשתי אותו לפני כמה שנים... זה מצחיק? זהו, אז לפני כמה שנים שפגשתי את האיש הצנום והצנוע הזה, עומד ליד מסעית עם כל מיני דברים שנראו לי מוזרים, אמרתי, אוקיי, הוא נורא נחמד, אבל זה לא עובר אם אתה לא צועק, ולא הופך שולחנות, זה לא... והאיש הזה עשה לי בית ספר, כי בשקט הממוקד שלו, ובאמונה בצדקת הדרך, הוא באמת באמת הצליח לקבוע פה עובדות, ואני מודה לך על כך, ומודה לך ולחברים שסובבים אותך, כן, מגיע לו, מחיאות כפיים. על כך שאתם גם לא מוותרים לנו, אני בבמה הצנועה שיש לי מנסה איכשהו לתת הזדמנות לא מספיקה, אבל אתם עושים פי 100 או פי 1,000 הרבה יותר, וזה נורא נורא חשוב, ואני מלאת הערצה, תודה גם להרבה מאוד ארגונים אחרים, גם שירה משתתפת אצלנו, אנחנו מדברים למעט על נושא הנוצות, הבגדים, הנעליים, כל מיני דברים שאנשים באמת לא מודעים להם. אגב, אחד הדברים, לפני סיום, לפני שאני הולכת, אחד הדברים שאנחנו נטפל בהם בתוכנית, הוא פסקי הדין האיומים שיש בכל מה שקשור להתעללות בבעלי חיים. אתם זוכרים את האדם הזה ש... אדם, את החלאה שזרק את הכלב המטולטל הקטן החמוד מעבר לגדר, אתם זוכרים כמה רעש זה עשה? כולם נורא נורא הזדעזעו, אתם יודעים מה קרה לו בבית המשפט? סליחה? לא, לא עזרה. הוא קיבל 250 שעות עבודות שירות למען בעלי חיים. איזה גוף ירצה להשיג איש כזה למען בעלי חיים? אתה יודע כמה שעות הוא עשה? אפס. והעולם שותק, כי יש לנו חמגשיות, ויש לנו עדי מדינה, ויש לנו מיליון דברים אחרים שאולי חשובים היום יותר, אבל בלונג רן, אני חושבת שהחיים עצמם והחמלה והאנושיות חייבים לנצח את כל מה שקורה מסביב. אז אתם ודאי מכירים את המשפטים האלה, גדולתה של אומה וקדמתה המוסרית נמדדים ביחסה לבעלי החיים, וזה מה שימדד בהיסטוריה שלנו, ובזכות כל אחת ואחד מכם, אנחנו נראה כאן מציאות אחרת, הלוואי ונזכה לראות אותה, מתקיימת עוד בשנות חיינו, אצלי זה לא כך מובן מאליו, אבל אני נורא מקווה שזה יקרה, כי מי שזורע את זרע הרצח והכאב לא יכול לקצור שמחה ואהבה, ואילו אתם כן. תודה רבה.